לנסות בחוזקה ועת לשמוח בשלך תחלום בשנתך תחלום גם בעודך במסע ארוך אחוז גם באמונתך בין מציאות לחלום תמצא את ייעודך. נאדה דה דרימר, נאדה ססו, ככה בימים שהייתה לי את האופציה עוד להתחרט הכל היה עוד שקט, לעתים זה נראה כמו כלום והרגש שולט כמו להיות חי בגוף מת והדרך למעלה תלויה בעיקשות זה צובט עד שפתאום אתה קולט שעשית צעד ועוד צעד עד שזה עובד עד שזה עובד? עד שזה עובד נפלת בקלות עד שזה עובד חווית השפלה עד שזה עובד לאסת את הזלזול היום זה וואלה איזו הקלה הם אמרו לך 1000 מילים ואתה כרגיל בן אדם של מילה אמרת שכל זה לא לחינם נשבעת לא לחזור להתחלה כמה כבר הקרבתי אמא כבר הקרבתי כמה שעות יפות חשבונות בבנק זה יחזור בקרמה אל תרימי גבה אל תשאלי אותי למה העתיד עוד עתיד להגיע זה כתוב מלמעלה בין מציאות לחלום תמצא את ייעודך מטר על מטר על מטר על מטר שם במגרש מנסה שוב לבנות מהלך חדש כשההייטרס וביצ'ס מסרו לי דש אני בטח לא כסף ולא מגש אני בטח כועס אז אני לא אגש תצלקו חנפנים כי הנעל זם שלא יהיו קיצורים אז אחד ניגש זה עבד נהדר, זה ממש ממש אל תגיד לי שזה לא נכון כי אם זה לא נכון אז אתם לא יודעים היסטוריה שלמה נמצאת בספרים כולם רק ממהרים מקשיבים בעצת אחרים חיפושים מהירים אחר חיים אחרים ואני לא כזה נשבע אני לא כזה מתמקד בשחקן הראשי של המחזה ואני לא נח על זה כי מי שרוצה את זה מי שלגמרי רוצה את זה הוא יראה את זה הוא ייתן לשרירים שלו לשרוף הוא יפסיק לחפש את הסוף לא באנו את הכסף לרדוף כמה כוח יש לרגע בדיוק בזמן הנכון איך לא שמת לב לזמן עכשיו חפש את השעון כמה צער יש ברגע שאתה מחליט להתחרט אם אתה מרגיש שאתה חי אז זה אומר שזה פה לנסות בחוזקה ועת לשמוח בשלך